כן, בוקר טוב, אין לנו עצירה, נמשיך שנייה בשיעור בתורת לוי יצחק ממסכת מידות, על מסכת מידות. אז הוא דיבר על כך שבשבת ויום טוב, זה כמו בשבת יש את ההערה של החוכמה, וביום טוב ההערה של הבינה, אבל גם ביום טוב יש הערה של החוכמה. והעיקר זה הבינה. אז השמירה של בית המקדש, השמירה של ששמרו הכהנים והלוויים בבית המקדש, זה כנגד החוכמה והבינה. אמרנו שזה שומר על המלכות שלא יהיה נקרא לחיצונים. אז מסכת מידות מדבר בעיקר על השמירה של הלוויים, וגם מוזכר השמירה של הכהנים, כמו ביום טוב שזה עיקר גילוי של הבינה, אבל יש גם הערה של החוכמה. הלוויים כנגד הבינה והכהנים כנגד החוכמה. לעומת זאת, מסכת תמיד מדבר רק על השמירה של הכהנים, כי זה מדבר על השמירה מצד החוכמה. הוא יסביר את זה בהמשך, את ההבדל בין מסכת מידות למסכת תמיד. כלומר, בכל אופן, מה שהקדים שם לומר מה שהכהנים שומרים בג' מקומות, בכל אופן, במסכת מידות, אז אפילו שמדובר על השמירה של הלוויים, שזה העיקר מצד הבינה, מוזכר גם השמירה של הכהנים, אמרנו, כי גם יש הערה של החוכמה, כמו שביום טוב גם שהעיקר זה הבינה, אבל יש גם הערה של החוכמה. אז גם אפילו שמדברים על השמירה של הלוויים, גם מזכירים את השמירה של הכהנים. אבל למה הקדימו אותם? אז הוא על דרך מקרא קודש די יום טוב, שגם ביום טוב, כמו שאמרנו, יש הערה של החוכמה. שאמרנו מקרא קודש, קודש זה עניין של חוכמה. רק בחינת הערה בלבד מחוכמה. ולכן ברש תמיד, ששם בעיקר הוא השמירה דה כהנים, דה חוכמה, דרך כמו שבת מוכין דה אבא, כן, אז מסכת תמיד. שם בעיקר מדבר על השמירה של הכהנים, שזה מצד החוכמה, כמו בשבת, שזה היה גילוי של המוכין של אבא של חוכמה, ביארו בפרטיות, הגימל מקומות, כן? מה היו עושים שם? אז כתוב בפירוש, בפירוט, את כל השלוש מקומות שהכהנים היו שומרים. מה היו עושים בכל דבר? היו מחזיקים את המפתחות, איפה היו ישנים הילדים, איפה היו ישנים הזקנים, כן? אז זה כמו שדיברנו כבר על השמירה של הכהנים בשיעורים הקודמים. שאין כן ברש מידות, ששם בעיקר הוא השמירה דה לוויים דה בינה. כן, אז שם לא מוזכר בפירוט את השמירה של הכהנים. זה רק מוזכר בקיצור, שגם הכהנים היו שומרים, כי זה רק הערה. רק הערה של החוכמה, שגם מתי שיש שמירה של הבינה, גם יש הערה של החוכמה. אז לכן רק הזכירו את זה בקיצור, ולא בפירוט. מה שנקטו את המשמירת הכהנים בג' מקומות, הוא רק על דרך מקרא קודש, רק הערה, רק בחינת הערה בלבד מחוכמה. לכן לא ביארו ברש מידות בפרטיות. כן, אז לכן במסכת מידות אין פירוט של השמירה של הכהנים. מה שביארו אתם, הוא בעניין שמירת הלוויים, מה שאיש הר הבית היה מחזר על כל משמר ומשמר חולה, כל בן לוי חולה ושרפו את כסותו. כן, הפירוט במסכת מידות הוא על השמירה של הלוויים דווקא, שהשומר הלוי היה מסתובב, השומר שהיה מסתובב על השומרים, לשמור שהם לא נרדמים, ואם היה חס ושלום ונרדם, מישהו היה יכול להקות אותו במקל, או לשרוף את הבגדים שהתעורר, והיו אומרים, מה זה הקול הזה שמישהו צועק? שהוא בן לוי נשרף הבגדים שלו בעזרה, אז מה זה הקול הזה? קול של בן לוי דווקא. מה זה הפירוט הזה של הלוויים דווקא במסכת מידות? כי שם העיקר השמירה של הלוויים. וידע שהרב עובדיה ברטינור בפרק כמה דמידות משנתת כתב, שגם בהגימל מקומות שהכהנים שומרים, היו שם הלוויים גם כן שומרים. אולי יש לומר, זהו על דרך הבן בחוכמה, והיינו בשמירת הלוויים היה בית בחינות. א', מה ששמרו בהקף א' מקום, הוא השמירה זה בחינת תבונה. ב', מה ששמרו גם כן בהגימל מקומות שהכהנים שומרים, הוא השמירה זה מבחינת בינה הילאה וצריך עיון. הוא אומר שלפי רבי עובדיה ברטנורה, שהוא מפרש את המשניות, הוא כותב שבשלוש מקומות שהכהנים היו שומרים, גם הלוויים היו שומרים שם. זאת אומרת, גם בצד החוכמה היה איזה צד של בינה. הוא אומר, זה כמו הפסוק, הבן בחוכמה. שגם בצד החוכמה יש צד של בינה. כן? אז זאת אומרת שהשמירה של הלוויים היו בשתי מקומות. גם ב-21 מקומות שלהם, וגם בשלוש מקומות של הכהנים, גם שם הם היו שומרים. מה שהם שמרו במקומות שלהם זה עניין של תבונה, שמירה מצד הבינה, שהבינה שומרה מלכות, כמו שאמרנו.
מה ששמרו בשלוש מקומות של הכהנים היו שומרים, זה השמירה של בינה הילאה. כן? זה הערה. טוב, עכשיו ממשיך את ההבדל ממסכת מידות למסכת תמיד. מסכת תמיד שייך לחוכמה, מסכת מידות שייך לבינה. כן? אז אמרנו שמסכת תמיד, שם מדבר על השמירה של הכהנים, זה שייך לחוכמה. מסכת מידות, שם מדבר על השמירה של הלוויים וגם מזכיר את השמירה של הכהנים, אז זה שייך לבינה. אז מה הקשר בין מידות ותמיד לחוכמה ובינה? והוא, כי מסכת מידות מדברת רק בתמונת ומידות הבית. מה זה מידות? כמו שאומרים, הארכיטקטורה, התוכנית של הבית, של בית המקדש. מסכת תמיד מדברת בעניינים שעשו בתוך הבית, שלצורכם נעשה הבית, כן? מה זה תמיד? הקורבנות, קורבן התמיד, הקטורת שהיו מקטירים כל יום, היו מדליקים את המנורה כל יום, מקריבים קורבן כל יום. אז זה מדבר על העניין הזה של תמיד, מה שעושים תמיד, העבודות שעושים בתוך בית המקדש. ובינה לגבי חוכמה היא בחינת בית, כן? אז כמו שהמידות זה הבית, הוא מכיל את העבודות שבתוכו. ככה הבינה היא מכילה את החוכמה. יש חוכמה, יש איזו נקודה שאדם חושב, ואחר כך הוא מפתח אותה בתוך המחשבה של הבינה. אז הבינה היא כמו בית לחוכמה. אז זה דבר ראשון, ההבדל בין מידות לתמיד, שמידות זה כמו הבינה, שהוא מכיל בתוכו את העבודה של התמיד, של החוכמה. ואין בזוהר הקדוש, פרשת שמות דף ד' עמוד א', בפירוש בית המלך אין שם. גם, מוסיף עוד דבר, מסכת מידות, מה היא מדברת, בעמידה וגבול שהיה לכל דבר ודבר בבית המקדש, לא פחות ולא יותר. מה זה מידות? שמודדים את הבית, את הבית המקדש, מה הגודל שלו, בגובה כזה, באורך כזה, כן? אז כל העניין הזה של מידות, זה היה זה העניין הזה של המידות, זה היה העניין הזה של מידות, זה העניין של מה של מסכת מידות, זה עניין של הגבלה, כן? ומובן שמידה וגבול בכל דבר ודבר נמשך מבחינת בינה, שהיא שורש הגבורות. כן, מה זה העניין הזה של ההגבלה, של להגביל את הגודל של בית המקדש בצורה כזאת, בצורה כזאת, זה שייך לבינה, שהשורש של הבינה זה עניין של גבורה, הגבלה, מידת הגבורה והבינה שייכים אחד לשני. אני רוצה להבין משהו, אני מנתח אותו, למה זה ואיך זה, מה הקשר בין דברים, זה עניין של בינה. אז גבורה זה שייך בזה, בהגבלות של הדברים. גרמוי, גרמוי זה הכלים, כמו שאמרנו שזה מכיל את האורות, כן? וגבול הוא מצד הגבורות והכלים. ההגבלה, כן? זה מצד מידת הגבורה, ועניין של כלים, זה עניין של הבינה. אז לכן מסכת מידות שייך יותר לעניין הזה של בינה. ותמיד, שפירושו תמיד בכל עת. מה זה מסכת תמיד? זאת אומרת, את העבודות שעושים כל הזמן בבית המקדש. כל יום אותו דבר, כן? יש דברים שהיו משתנים בחגים, בשבתות, אבל יש דברים שעושים כל יום אותו דבר. הנה זה, אדרבה, נמשך מבחינת חוכמה, שהוא בחינת יוד. כן? העניין הזה של לעשות משהו תמיד, כל הזמן, זה שייך לחוכמה. למה? אז הוא מסביר שזה שייך לאות יוד. באות יוד כבב, כי תכף הוא יסביר. כמו שכתוב בתניא חלק ב' פרק ד', פרק ד' בפירוש, יוד זה שם הוויה שמורה על הפעולה שהיא בלשון עובד ותמיד עיין שם. כן? אז שם בתניא הוא מדבר על הפסוק, יש פסוק בתנ"ך, ככה יעשה איוב. מה פירוש ככה יעשה איוב? שלא שהוא יעשה בעתיד, שמחר בבוקר איוב יעשה דבר מסוים, אלא ככה יעשה איוב, שככה כל הזמן איוב היה עושה. זה היה המנהג שלו, ככה הוא היה עושה. זאת אומרת, היוד הזאת שבתחילת הפועל יעשה, שמוסיפים אותה לפני הפועל, היא מראה על פעולה שחוזרת על עצמה כל הזמן. אז כאשר אנחנו אומרים שככה יעשה איוב, הכוונה שהוא כל הזמן היה עושה את זה. וכשאנחנו אומרים השם יוד כבב קי, הכוונה שזה מתחיל באות יוד,
הכוונה שהשם כל הזמן מהווה את העולם. כל הזמן השם מחיה את העולם מחדש. ועושה את העולם מחדש. זאת אומרת, שהאות י' הזאת של י' כו' כי מראה על הנצחיות. על הנצחיות של הגילוי של השם בעולם. והרי אנחנו יודעים שספירת החוכמה שייכת לאות י', כן? כן, והי' השם הוויה. הוא בחינת חוכמה כידוע. כן, השם ה' של האות ה' של שם הוויה שייך לבינה, והאות י' שייך לחוכמה, ו' זה שש מידות, והי' האחרונה זה מלכות. אז לכן, כשאנחנו אומרים שמסכת תמיד שייכת לעניין של הנצחיות, למה? כי עניין של הנצחיות מרומז באות י' של שם הוויה, שזה כל הזמן, כל הזמן השם הוא מהווה את העולם, כמו ככה יעשה איוב, ככה הוא מהווה כל הזמן, כל הזמן מהווה את העולם, והיוד הזאת היא גם שייכת לספירת החוכמה. אז לכן העניין הזה של התמיד, של הנצחיות, שייך לעניין הזה של החוכמה. אז המסכת תמיד שייכת לחוכמה. מידה ובמקום. ותמיד שייך לומר בזמן. והיינו, מקום שהוא בחינת בב קצוות הוא בזר אנפין. וזר אנפין שורשו מבינה. בזמן הוא במלכות, כידוע בעניין מצוות עשה שהזמן גרמה נשים פטורות, מלך מלך ימלוך. מלכות שורשה מחוכמה. כמו שכתוב, הוויה בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה. כן? אז עוד נקודה הוא מוסיף, שמה שהמידה זה שייך למקום. אנחנו אומרים מסכת מידות, זה המידות של בית המקדש, זה המקום של בית המקדש. ותמיד, זה העבודות שהיו עושים תמיד, זה שייך לזמן. שהיו עושים את זה כל הזמן, את העבודות. אז אנחנו אומרים ככה, שהמקום זה שייך למידות. שש מידות, באב קצוות, שש מידות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, זה נקרא פנים קטנות, זר אנפין, אז זה כמו בן, והזמן זה שייך למלכות, זה כמו בת. הבן, השורש שלו, מהאימא. אז לכן השש מידות, השורש שלהם מהבינה. כן, כשאדם מתבונן, אז זה מביא לו מידות. אז זר אנפין שורשו מבינה. לכן המסכת מידות שייך יותר לעניין הזה של הבינה. והזמן הוא במלכות. כן? הזמן, זאת אומרת, נקודת זמן היא נקודה יותר קונקרקטית, איך אומרים, יותר מעשית בעולם הזה. אז זה שייך לספירת המלכות. כלומר, לכן, זה, כמו שאומרים, אין לי כלום משלי. אני רק עושה את הפעולה, שאני עושה פעולה, בעצם אין לי כלום משלי. כמו אישה, אין לה כלום משלה, הכל מבעלה. והזמן, ונשים פטורות, לדוגמה, אומר, נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה. למה? כי בעשייה הפשוטה, הן מחוברות פשוטות, בצורה הכי פשוטה לקדוש ברוך הוא. הן לא צריכות את המצווה. המצווה זה לחבר אותנו לקדוש ברוך הוא. הן כבר נמצאות שם. הן כבר מחוברות בזמן לקדוש ברוך הוא. כידוע שיש להם וסת, זה בריא על החיבור שלהם בזמן לקדוש ברוך הוא. העניין הזה של המלכות, זאת אומרת שהמלך הוא בפועל, לא רק בתיאוריה יש לו כוחות מסוימים, אלא הוא מביא אותם לידי פועל, אז אנחנו אומרים זה שייך לזמן. כן, מקום זה דבר יותר רוחני, נגיד את זה, זמן זה יותר מעשי. אני רוצה עכשיו נקודה זמן, הגעת לנקודה הזאת או לא הגעת לנקודה? הגעת למקום הזה בזמן הזה או לא הגעת? המקום יכול להיות גם בלי זמן. כן. אז אז העניין הזה של הזמן הוא שייך לספירת המלכות, והמלכות הרי השורש שלה בחוכמה. אז מסכת תמיד שזה מרמז על הזמן, אז מראה על השמירה שמצד החוכמה. כן, מלכות שורשה בחוכמה. כמו שכתוב, הוויה בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה. כן, הארץ שזה מראה על המלכות, אז השורש שלו מהחוכמה, והשמיים שזה מראה על המידות, השורש שלהם מהבינה. אפשר עוד להעמיק בדבר הזה, למה המלכות השורש שלו מהחוכמה.
זאת אומרת, הקשר בין החוכמה, שבעצם אני לא כלום לעצמי, ואני יכול לקלוט מידע חדש. כידוע שאדם הוא חכם מאוד, אבל אם הוא באמצע לחשוב על משהו אחר, הוא לא יקלוט מידע חדש. הנקודה של החוכמה, של ברק המבריק, מגיע דווקא כאשר אדם הוא בביטול, הוא לא תופס את עצמו, הוא לא חושב על עצמו, לא שום דבר, הוא מקשיב לדבר חדש. וגם העניין הזה של המעשה בפועל, גם קשור בביטול. אז יש קשר בין החוכמה למלכות. מלכות זה קשור עם המעשה בפועל. והמידות זה קשור עם הבינה. יותר יש, יותר מציאות. בכל אופן, אז מסכת תמיד, שרוצה להגיד פה, שמרמזת על הזמן, שזה שייך למלכות, השורש שלה בחוכמה, וכן מרמז על השמירה שמצד החוכמה. לעומת זאת, מסכת מידות, כמו שאמרנו, היא שייכת לשמירה שמצד הבינה. מצד חוכמה ובתמידיות, לא מוגבל בימים מדויים. כן? הוא מוסיף עוד הערה, שהשמירה שמצד החוכמה היא לא רק בנקודת זמן ספציפית. נכון שאנחנו מדברים פה על זמן, לכאורה דיברנו על נקודת זמן ספציפית, אבל החוכמה הרי היא למעלה מההגבלות. כמו שאמרנו, קשורה עם אין סוף, עם הנצחיות, ולכן השמירה שמצד החוכמה היא שמירה יותר נצחית. ויש לומר, מידות ומידת וב. טוב, זה פה נעצור, אנחנו נמשיך בשיעור הבא בעזרת השם, שיהיה יום טוב ושמח, נזכה לגאולה שלמה, לבניין בית המקדש השלישי, עם השמירה של הכהנים, השמירה של הלוויים, שלא יהיה נקרא לחיצונים, שמבית המקדש יבוא שפע לכל העולם, ויתגלה מלכותו של הקדוש ברוך הוא, תוך שמחה וטוב לבב. יום טוב.